בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. והפעם, כיצד ניתן להשפיע על מעמד האישה מנקודת מבט גלובלית, והאם מנגנונים בינלאומיים יכולים להיות אפקטיביים במניעת אפליה נגד נשים, עם פרופסור רות הלפרין קדרי מהפקולטה למשפטים, מראיינת שייקלוט. שלום וברוכים הבאים לבר דעת, זכויות נשים. שתי מילים שיכולות לפתוח אין סוף דיונים על אין סוף נושאים, כאשר לרוב, יהיו אלו סוגיות הקשורות למצב הנשים בישראל, לקרוב והמוכר לנו. אך האם ניתן לבחון את סוגיית זכויות הנשים בראייה רחבה יותר? בראייה בינלאומית וגלובלית? ואם כן, מהם המנגנונים שבאמצעותם ניתן לשמור ולקדם זכויות נשים? איתנו כאן היום לדבר על מנגנונים בינלאומיים לשמירה על זכויות נשים, פרופסור רות אלפרין קדרי, מהפקולטה למשפטים, מומחית לדיני משפחה וזכויות נשים, והראשה המייסדת של מרכז רקמן לקידום מעמד האישה בפקולטה למשפטים בבר אילן. בנוסף, פרופסור אלפרין קדארי הייתה חברה וסגנית נשיאה של ועדת האו"ם, שמפקחת על יישום האמנה הבינלאומית לביאור אפליה נגד נשים. היי רות. שלום. תודה רבה שהצטרפת אלינו כאן היום. במהלך 12 שנותייך כחברה וסגנית נשיאה של ועדת האו"ם, שמפקחת על יישום האמנה הבינלאומית לביאור אפליה נגד נשים, מהי החוויה המשמעותית ביותר שקרתה ל� כיצד דברים יכולים להשתנות בשטח? אני חושבת שהחוויה המשמעותית ביותר הייתה החקירה שאני ניהלתי נגד אנגליה, שבעצם אחראית ברמה הבינלאומית, הממלכה המאוחדת, United Kingdom, אחראית ברמה הבינלאומית על יישום האמנה גם בשטח של צפון אירלנד. ובצפון אירלנד, המצב המשפטי שנוגע לנושא של הפסקות הריון היה בעצם איסור מוחלט. אסור היה לבצע הפסקת הריון, הפלה, בשום מצב, כולל גם אם ההריון נבע מאונס או מגילוי עריות, או הריון של ילדה בת 15, או שחלילה העובר היה במצב בעצם של פגם מום מאוד מאוד קשה, שאפילו לא היה עתיד להיוולד. חי בשום מצב כזה, רק אם ההיריון סיכן ממש סכנה מיידית את חייה של האישה. ומי שכן עשתה הפסקת הריון או מי שסייעה לה, היו צפויים לעמוד לדין ולהיענש בענישה של מאסר עולם. עכשיו, הוועדה באמת קיבלה אה, מידע על הנושא הזה, ו ויש לוועדה מנדט גם לנהל חקירות, כשמגיע מידע אמין על כך שיש בעצם הפרה חוזרת ונשנית, הפרה חמורה מאוד של זכויות של נשים מכל... האמנה. ואני עמדתי בראש הקבוצה שבעצם הייתה אחראית על, על ניהול חקירות. ואני לא אכנס עכשיו לכל הפרוצדורה, אבל הוועדה באמת החליטה לפתוח פה בחקירה. ובספטמבר 2016, יחד עם חבר נוסף בוועדה ושני אנשי צוות, אנחנו היינו שבוע וחצי בצפון אירלנד ונפגשנו עם... חברי פרלמנט, עם שרת המשפטים דאז ועם צוותים רפואיים ואחיות, אבל העיקר נפגשנו עם הנשים עצמן, עם הקורבנות, ה של הפרת הזכויות האלה. ואני זוכרת, כמו היום, את המפגש שהיה עם אישה, שהיא בעצם, היא, היא, הייתה, היא הייתה כמוני, כן? היא הייתה, היא הייתה בת גילי, אישה מהמעמד הבינוני, שמתארת בצורה מצמררת. את החוויה האיומה שהייתה לה כאשר נכנסה להיריון שמאוד מאוד רצו בו. ובשבוע 20, בבדיקה שגרתית, התגלה שהעובר לוקה בתסמונת אדוארדס, שזו תסמונת באמת מאוד מאוד נדירה, אבל שהסיכויים של ההישרדות של העובר, זאת הייתה עוברית, מאוד מאוד נמוכים, או ברוב המוחלט של המקרים, העובר בעצם ימות עדיין ברחם. והמשך ההריון למעשה מסכן את מצבה של האישה, זו הייתה אישה גם עם היסטוריה נפשית לא פשוטה, אז היה ברור שזה גם מסכן את בריאותה הנפשית, אבל אין. בצפון אירלנד, הפסקות הריון. ושום רופא לא היה מוכן לעשות את הפסקת ההריון הזאת, בגלל שהוא או היא עלולים להיות מועמדים לדין ולבלות במאסר. ומה התפקיד ו... של ועדת החקירה במקרה הזה? איפה את נכנסת כאן לתמונה? אז התמונה? אנחנו אספנו את העדויות של הנשים האלה, ואנחנו ניתחנו את זה לפי הנורמות הבינלאומיות, ושנה אחר כך פרסמנו דוח שקובע שבריטניה, בגלל המצב, שקיים בצפון אירלנד מפרה באופן קשה ובוטה את הזכויות של הנשים והם חייבים בעצם לשנות את החוק על מנת שהם באמת יתאימו את עצמם לסטנדרטים של האמנה ולמחויבויות הבינלאומיות שהם קיבלו על עצמם כשהם הצטרפו לאמנה הזאת. ואת שאלת אותי, איפה באמת אני ראיתי שדברים משתנים בשטח? אז זאת באמת אחת הדוגמאות המובהקות. שנה וחצי אחר כך, באוקטובר 2019, הפרלמנט בלונדון חוקק חוק מיוחד לצפון אירלנד, והם ציטטו במסגרת החוק הזה, הם ציטטו את הדוח של הוועדה שלנו, של ועדת סידו, שקובע שחייבים לאפשר הפסקות הריון בשורה של מצבים, כולל מצבים. כמו אותה אישה אומללה אה, שנאלצה בעצם לשאת את ההיריון עד תום, למרות שהעוברית מתה ברחמה, וזה באמת היה פשוט עינויים, באמת עינויים. במצבים כאלה היום מותר, המדינה מאפשרת לעשות את הפסקות ההיריון. וזה שינוי דרמטי, זה באמת אה, שינוי מן הקצה אל הקצה, וזה זה באמת זה אחד מסיפורי ההצלחה במרכאות, אה, או לא במרכאות, של, אה, של ועדת זכויות האדם הזו, של ועדת סידו, ובכלל של אה, מערך זכויות האדם של האו"ם. מה עושות ועדות זכויות האדם של האו"ם? זו שאלה מאוד uh, רחבה. לאו"ם יש uh, בעצם כמה רגליים שהוא uh, עומד עליו, כן, לפי מגילת האו"ם, הצ'רטר מ-1945, uh, שמירה על השלום העולמי, פיתוח אנושי וקידום זכויות אדם uh, של כל uh, תושבי ותושבות כדור הארץ. ובמסגרת הרגל הזו של קידום זכויות אדם, יש שורה של אמנות זכויות אדם. יש עשר אמנות מרכזיות כאלה, שכולן אה, התקבלו בעקבות ההכרזה האוניברסלית על זכויות האדם, ה-Universal Declaration of Human Rights, מ-10 בדצמבר 1948. בעקבות ההצהרה הזו, מדינות גיבשו לעצמן אמנות שפתוחות להצטרפות של כל מדינות העולם, וכל אחת מהאמנות האלה מסדירה בעצם נושא אחר. אז יש למשל את האמנה בדבר זכויות אזרחיות ופוליטיות, יש את האמנה בדבר זכויות כלכליות, חברתיות ותרבותיות, ויש את האמנה בדבר ביאור אפליה נגד נשים. יש גם אמנת זכויות הילד, אמנה לביאור אפליה גזעית, לא נפרט לא פה נפרד, את הכול. לא נפרט, אנחנו באמת מדברות על התחום הזה של כן. אפליית נשים. כן. עכשיו, כשמדינה מצטרפת לאמנה הזו, לצורך העניין, הנשים היא בעצם מקבלת על עצמה את כל המחויבויות שקבועות באמנה, שבגדול אפשר לומר זה לבאר את כל האפליה שקיימת במדינה נגד נשים בכל תחומי החיים, החל מייצוג בחיים הציבוריים, דרך כלכלה, דרך בריאות, דרך חינוך, דרך שוויון במשפחה, כל תחומי החיים באשר הם. והמחויבות הזאת אבל היא בין המדינות בינן לבין עצמן. עכשיו, השאלה היא כמובן, איך בעצם אה, מיישמים את זה? איך דואגים שזה באמת יתבצע? זאת אומרת, אנחנו הרי יודעות, אה, באמנה הספציפית הזאת חתומות 187 מדינות. אגב, מעניין לשים לב איזה מדינות לא חתומות. תני ניחוש איזה מדינה מובילה ש לא חתומה. שלא חתומה. ארה״ב? נכון, ארה״ב לא חתומה. זאת הייתה עוד אחת מהבטחות הבחירות של אובמה בזמנו. זה לא קרה, וזה כנראה גם לא יקרה. לא כל הבטחה חייבים לקיים. <laughs> במיוחד לא הבטחות בתחום הזה, כנראה. אז ארצות הברית, לצידה של איראן, במקרה הזה, שתיהן לא חתומות על האמנה, אבל ערב הסעודית כן חתומה, ורוסיה כן חתומה, ואנחנו יודעות הרי שבמדינות האלה אין שוויון מגדרי, וזכויות הנשים מאוד מאוד רחוקות מ... מלהיות באמת מוגשמות. אז, אז ما, אז מה עושות? אז לכל אחת מהאמנות האלה נקבע גוף שאמור לפקח על יישום האמנה. זה, גוף אמנה זה ועדות שמורכבות ממומחיות ומומחים בינלאומיים, שמכהנים שם בעצם על תקן עצמאי. זאת אומרת, כשאני הוצגתי לבחירה מטעם המדינה שלי, מטעם ישראל, אבל כאשר אני נבחרתי, אני נבחרתי על ידי... כל המדינות, או הרוב של המדינות שחתומות על האמנה הזו, שבחרו בי לכהן בוועדה הזו. ואז את לא מייצגת את ישראל, את מייצגת את הוועדה שחוקרת. או את נשי כל העולם, <laughs> לצורך העניין. Uh, והוועדות האלה נפגשות מספר פעמים בשנה, והן מקבלות דיווחים תקופתיים מהמדינות שחתומות על האמנות האלה. הן מקבלות גם מידע משורה שלמה של גורמים אחרים, בגלל שאנחנו לא באמת יכולות לסמוך על מה שמדינות מסוימות uh, מדווחות לוועדה הזו. לפעמים אנחנו סומכות יותר על uh, דיווחים של uh, ארגון הבריאות העולמי, או ארגון העבודה העולמי, או כל מיני ארגוני זכויות אדם. מקומיים או בינלאומיים, Human Rights Watch, Amnesty, או, או נגיד בישראל, שדולת הנשים, או למשל מרכז רקמן, שגם הוא אה, הגיש דוח שנקרא דוח צללים לוועדה הזו על התחום של דיני המשפחה. אז הוועדה... מאבדת את כל המידע שמגיע, ומוקדש יום במהלך המושב של הוועדה לכל מדינה שמגיעה תורה לדווח, וביום הזה הוועדה מנהלת מה שנקרא דיאלוג, שזה בעצם אפשר לתאר את זה בתור איזושהי חקירה וחקירה נגדית. שאלות ותשובות שכאלה? <אח> כן, ומגיעים בעצם נציגים נציגות, רמי דרג מה, מהמדינה שמדווחת, הרבה פעמים זה שרים ושרות אחת, והם נשאלים שאלות מאוד מאוד קשות, כי באותו מעמד נוכחים, נוכחות גם אותם ארגוני זכויות אדם, שגם הם בעצם סיפקו מידע לוועדה, ואז זה נורא מעניין לראות איך נציגי הממשל בעצם רואים ככה מהצד השני של האולם, הם רואים את כל אותם ארגונים לא ממשלתיים, שהרבה פעמים אלה ארגונים מאוד ככה לעומתיים ומאוד ביקורתיים. למדינה עצמה. למדינה עצמה. ופה הם בעצם רואים שניתן להם ממש כמעט אותו מקום ואותה הערכה ואותו כבוד כמו שניתן לנציגים הרשמיים. אז זה, זה יוצר פה באמת ככה שינוי של מערך הכוחות. ובסוף המפגש הזה, בסוף החקירה או הדיאלוג, תקראי לזה איך שאת רוצה, הוועדה הם, מגבשת רשימה של מסקנות. מסקנות כן. וזה אפשר... לקרוא לזה בעצם כמו מין רשימת מכול כזאת, שיעורי בית שהמדינה צריכה לקחת וליישם את מה שאנחנו אומרות לה לעשות. ועוד ארבע או חמש שנים כשהמדינה תבוא שוב לדווח לנו, אנחנו נרצה לראות שהם באמת עשו את מה שאמרנו להם לעשות. אז תיארת את המנגנון של הוועדות הללו, גם באמת בוועדה שאת לקחת בה חלק. Uh, העניין הזה של הבדיקה ובאמת נציגים ודיאלוג. מה הכוח של המנגנון הזה? האם זה באמת אפקטיבי? זאת שאלת מיליון הדולר. תראי, לאו"ם הרי אין שיניים אמיתיות חוץ מאשר להחלטות שמתקבלות באמצעות הביטחון. מועצת הביטחון, ו ואנחנו יודעות כמה מעט החלטות כאלה באמת מתקבלות, וכל המנגנונים הפוליטיים של הווטו ו וכולי וכולי. אבל יתר המערך ההתנהלות של האו"ם... בעצם מזין את עצמו באמצעות קשרים בין כל מיני מנגנונים. אז אה, לזה צריכה גם להוסיף את האינטרס של מדינות להיראות טוב, להיראות נכון, להראות שהן באמת כן עומדות בסטנדרטים הבינלאומיים. ואם פעם אחר פעם מדינה מקבלת... כרטיס אה, אדום, נקרא לזה ככה. האם אנחנו לוקחות את זה אולי לאנלוגיה אה, של ספורט או משהו כזה? אני, אני חושבת שכן, אני חושבת שזאת אנלוגיה טובה. אה, כרטיס אדום, אז לא רק מאיתנו, אלא גם מהמנגנון הדיווח התקופתי של ה-UPR, ואולי מוועדות אה, אחרות, ועדת זכויות אדם, ועדת זכויות כלכליות, ועדת זכויות הילד, ופעם אחר פעם, והמנגנונים, אה, לא, הארגונים הלא-ממשלתיים, ארגוני החברה האזרחית, יודעים שזה מה שמשפחת האומות, הא, האו"ם, מצפה מהמדינה, זה נותן להם כוח פוליטי מאוד מאוד משמעותי לבוא ולדרוש מהממשלה ומההנהגה לתקן ולשנות ולחוקק חוקים חדשים ולהנהיג מדיניות נכונה יותר. הרבה פעמים גם מדינות שמקבלות סיוע חוץ, ממדינות אחרות, כן, המדינות הנתרמות, אה, נדרשות על ידי המדינות התורמות באמת לעמוד בסטנדרטים האלה של זכויות אדם, כפי שהוועדה הזו או האחרת אה, הורתה להן. אז יש פה באמת אה, איזון חוזר וקשרי גומלין בין שורה שלמה של, של גופים ושל מנגנונים שכן מייצרים שינויים. איטיים, הרבה יותר מדי איטיים, ויש גם כל הזמן נסיגות, ואנחנו עכשיו שנה שנייה לתוך הקורונה, אז אין ספק שבכל מה שקשור לנושא של זכויות נשים, הקורונה היא, היא מכה אדירה, היא מכה עצומה, היא באמת משיגה אותנו אחורה, עוד אי אפשר לדעת עד, עד כמה. אבל אם אנחנו <laughs> בכל זאת נשים את זה רגע בצד ונסתכל בראייה ככה, היסטורית ארוכה, ונזכר שבעצם רק לפני מאה שנה, נשים באמת הפכו לבני אדם, לאזרחיות שוות זכויות, לפחות ברמה הפורמלית, ברוב מדינות העולם, קרי. ניתנה להן זכות ההצבעה, הזכות לבחור ולהיבחר ולהשמיע את קולן, אז אנחנו באמת מדברות פה על, על שינויים עצומים על פני מאה שנה. ולוועדות זכויות אדם, ובמיוחד לוועדה הזו של סידו, יש חלק מאוד מאוד משמעותי בהתקדמות הזאת. הזכרת את הקורונה כאיזושהי תקופה בתוך המציאות המטורפת, שהמנגנונים האלה צריכים לדעת לבוא ולתת מענה לאור פגיעה בזכויות נשים. מה את יכולה לספר בהקשר הזה? תראי, אני חושבת שזה כבר אה, ברור לכולם שהנפגעות העיקריות מהקורונה הן באמת נשים באופן... לא פרופורציונלי לחלוטין, מאילו תחומים, לכל הקבוצות האחרות באוכלוסייה. בראש ובראשונה הנושא של אלימות נגד נשים. אני אקח עכשיו את הנתונים הרשמיים של ארגון הבריאות העולמי ושל uh, UN Women, שזה גוף העל שמאגד בתוכו את כל העשייה האומית uh, uh, לשוויון מגדרי ולמען ול נשים. אם לפני הקורונה הנתונים הרשמיים דיברו על כך שאחת מכל שלוש נשים בעולם חשופה לאלימות, אינטימית לפגיעה פיזית או מינית בידי אה, בן זוג בהווה או בעבר, היום הנתונים הם אחת מכל שתיים. זאת אומרת, 50% מהנשים... בראייה כלל עולמית. כלל גלול... גלובלית. כלל עולמית. אנחנו יודעים הסגרים... כמובן שזה קורה גם בישראל, אבל גם נכון, בעניין הגלובלי. נכון. הסגרים שהותירו את הנשים בעצם חשופות לפגיעה בידי בן הזוג ללא כל אפשרות מילוט, היעדרם אה, אה, של אה, מנגנוני הגנה, של אה, אה, שירותים... שבאמת יאפשרו להן אה, מקלט, העצמת אה, המתח אה, בבית ומחוץ לבית. באיזה אה, עוד אופן אפשר לראות את הפגיעה בנשים בתקופת הקורונה? אז הפגיעה הכלכלית מאוד מאוד קשה. אה, נשים הן אלה שהיו ראשונות לאבד את מקומות העבודה שלהן, והאחרונות לחזור למקומות העבודה. אה, העובדה שנשים אה, נאלצו בעצם לשמש עכשיו המשגיחות והמטפלות והמורות, לכל הילדים שנשארו בבית, מערכות החינוך הרי נסגרו, יש מדינות שבהן, מדינות באפריקה, בתי הספר לא תפקדו במשך יותר משנה. מי שנאלצו אז בעצם לטפל בילדים ולטפל גם במבוגרים הנזקקים, זה כולן בעצם הנשים. נשים הם גם הרוב, הם 70 אחוז מכוח האדם הרפואי. אלה שבעצם נותנות את השירותים של הטיפול ושל הרפואה, שירותי הסיעוד, שירותי הרווחה. אז כל אלה היו גם חשופות הרבה יותר, להידבק, לחלות, ולמרבה הצער גם לאבד את חייהן זאת אומרת, מדובר כאן על פגיעה מרובה בהמון המון תחומים, וכיצד המנגנונים נכנסים לתמונה ובאמת יכולים לסייע לנשים הללו. אז בדיוק כמו שאמרת, זאת באמת פגיעה רב-מערכתית. ו... וגם באמת בכל הע... העולם. לגמרי, בכל העולם, ובמובן הזה באמת אנחנו כולנו בסירה אחת, על אף שברור שנשים במדינות יותר, יותר עשירות, ודאי שמצבן טוב יותר מאשר נשים במדינות אפריקה, או לא הזכרנו בכלל את אפגניסטן ואת... תימן, ששם שוב האו"ם מדבר על כך שמספר הילדות שיוסעו י... בכפייה לגברים מבוגרים, וילדות, אני מדברת על ילדות בנות 12-13, כן? מגיל הפוריות. כן, החל מהגיל שבו הן כבר יכולות ללדת ילדים אחרים. אז זה, זה, זה עשרה מיליון יל... בנות מצטרפות למעגל הזה של הנישואין בכפייה רק בשנה הראשונה של, של הקורונה. זה באמת, זה דברים מזעזעים ש שמצמרר לחשוב עליהם. אז מה המנגנונים האלה יכולים לעשות? האמת היא ש שלא הרבה. כי פה באמת אנחנו נמצאות באותו מצב של, של, של היעדר... סמכות אה... או כוח, או באמת? היעדר כוח, לא היעדר סמכות, אלא היעדר כוח. אז נכון שהוועדה הספציפית הזאת סידו תוך חודשיים מהתחלת המשבר הזה, כשבאמת קלטנו שזה משהו שהוא ארוך טווח, הוציאה שורה של המלצות למדינות איך להתמודד ובאיזה אמצעים לנקוט, ואיך להגביר את השירותים של הגנה על נשים, ולא לסגור את שירותי הרווחה למשל, ולקיים כל מיני מנגנונים שיאפשרו לנשים להימלט ממצבים של, של אלימות. ובאמת שורה שלמה נוספת של המלצות. אבל העבודה בעיקר תהיה עבודה בהמשך הדרך. לדאוג לזה שבסדרי העדיפויות של היציאה מהמשבר הזה, נשים תהיינה שם, נשים תהיינה מה שנקרא סביב השולחן, הן תהיינה בקרב מקבלי ההחלטות. אנחנו ראינו את זה היטב גם אצלנו בתקופת הקורונה הראשונה. הצוות שיעץ למועצה לביטחון לאומי לא כלל בעצם אף אישה. בקרב כל המומחים, אלה כולם היו גברים שקיבלו את ההחלטות ואת ההמלצות על כלל אזרחיות ואזרחי המדינה. נדרשה עתירה של ארגוני נשים, מרכז רקמן אחד מהם, לבגץ כדי לגרום לכך שבאמת הדבר הזה לא יחזור על עצמו ותהיינה גם נשים. אנחנו לא צריכות כבר את המחקרים שמראים שבאמת כאשר נשים הן חלק מהמנגנונים שמקבלים את ההחלטות, אז ההחלטות הרבה יותר הוליסטיות, מביאות בחשבון את הצרכים של כל אה, פלגי האוכלוסייה, של כל קבוצות האוכלוסייה, נשים וגברים כאחד וילדים. סדרי העדיפויות משתנים, חלוקת התקציב משתנה. הדברים האלה הם כבר כל כך כל כך טריוויאליים, הם כל כך הכרחיים, ולצערי הרב, אנחנו עדיין מאוד רחוקים באמת מהגשמת העקרונות האלה. תסתכלי למשל באמת על ייצוג נשים גם בכנסת הנוכחית ובממשלה הנוכחית, ממשלת שינוי וכולי. אנחנו עוד לא הגענו לשליש. עוד לא הגענו לשליש בקרב נשים, אה, בקרב חברות הכנסת. אנחנו בקושי רבע אה, מכלל הנשים בממשלה, על אף שזה באמת המספר הגבוה ביותר אי פעם של שרות ב, בממשלה. אנחנו במקום יחסית נמוך בקרב מדינות ה-OECD, ש... אנחנו, ישראל נמנית על מדינות ה-OECD, ואנחנו מאוד גאים בכך שאנחנו חלק ממה שנקרא העולם המפותח או העולם המערבי, אבל אנחנו ממש ב ב בתחתית הטבלה בכל המדדים האלה. האם זה הפתרון לאפקטיביות של המנגנונים, גם במובן הגלובלי? את ציינת כאן את מיעוט הנשים שנמצאות מסביב לשולחן בהקשר הישראלי. האם זה נכון גם למנגנונים הבינלאומיים שאמורים לסייע לכלל המדינות וכמובן לשפר את מעמד הנשים וזכויותיהן? בהחלט. זה קריטי. זה שתהיינה יותר נשים למעשה שוויון, מה שנקרא פריטטיות, בכל מוקדי קבלת ההחלטות באשר הם. על זה הרי מדברת אותה החלטת מועצת הביטחון של האו"ם 1325 משנת 2000, וסדרת ההחלטות שהתקבלו בעקבותיה, על כך שבאמת נשים חייבות להיות בכל מוקדי קבלת החלטות וקביעת מדיניות, בין אם מדובר באזורי קונפליקט, ביציאה מקונפליקט, ובין אם מדובר בעצם בחיים היומיומיים. ושוב נסתכל על הקורונה וככה נשווה, ל... נשווה לנגד עינינו את אותן מדינות שהתמודדו טוב יותר, ee, בטח בשנה הראשונה וגם בשנה השנייה, גם מבחינת שיעורי תמותה. אז בואו נזכיר כאן את uh, באמת הנשים המופלאות ובראשן uh, ראשת ממשלת ניו זילנד ג'סינטה ארדרן עם ההנהגה שהיא כל כך באמת מיישמת עקרונות של הנהגה נשית, של הנהגה פמיניסטית, של שקיפות של שיתוף, של קואופרטיביות, של לסמוך על, על מדע ועל ייעוץ ועל מומחים ומומחיות, ולא לחשוב שהיא באמת יודעת הכל והיא הכי חכמה, ולדבר בגובה העיניים עם כלל האוכלוסייה. אני עוד זוכרת את השידור, אני חושבת שזה היה חודש אחרי תחילת הקורונה, שהיא שידרה ככה עם טרנינג מהמרתף בבית שלה, כשהיא אמרה לכולם, אנחנו עכשיו... נכנסים לסגר, ואנחנו כולנו בתוך הסיפור הזה ביחד, וגם היא בסיפור הזה ביחד, אחרי שהיא השכיבה את הילדים שלה לישון. זה באמת משהו ש... באמת, רק אישה מנהיגה בעלת שיעור קומה כזה יכולה להוביל. ויש לזה קבלות, יש לזה תוצאות. אותו דבר הייתה מרקל ונשים שעומדות בראש פינלנד, בדנמרק, זה היה אותו דבר גם בטאיוואן. אז יש לנו פה באמת הוכחות לכך שנשים בקרב מקבלי ההחלטות הן משנות, they do make a difference, אבל כמובן שזה לא העיקר, זאת אומרת, זה לא, זה לא, לא רק. זה מאוד מאוד חשוב, זה יש קריטי. יש דברים נוספים שצריכים ואנחנו אמורים לעשות. בוודאי. ואם אנחנו מדברות באמת על מנגנונים בינלאומיים, אז אחד הדברים שמרכז רקמן מקדם בשנים האחרונות, והגענו לנקודה ככה באמת מאוד טובה במהלך הזה, זה הצטרפות של ישראל למה שנקרא אמנת איסטנבול, שהיא מיגור אלימות נגד נשים ואלימות במשפחה. וזה עוד מנגנון בינלאומי מאוד מאוד חשוב, שנקבע על ידי מועצת אירופה, אבל כל מדינה בעולם, גם מי שאיננה חברה במועצת אירופה, כמו למשל ישראל, מוזמנת להצטרף למנגנון הזה. האמנה הזו קובעת באמת ככה את מה שנקרא הסטנדרט הגבוה ביותר, הגולד gold במפת הדרכים שמדינה צריכה לעשות כדי להגיע למצב יותר טוב בנושא הכל כך קשה וכל כך כואב של אלימות מבוססת מגדר נגד נשים. ואלימות במשפחה. אני באמת מאמינה שכשישראל... כך אנחנו מקוות, תצטרף לאמנה הזו, אנחנו בעצם נקבל פה אה, אה, על עצמנו מנגנון נוסף שיוודא שדברים שאנחנו יודעים שצריך לעשות אותם, כמו למשל הקצאת משאבים והגדלת אה, המקלטים וטיפול בגברים אלימים, בגברים אה, מק, מקים, הכשרות של שופטים, הגברת המודעות אצלם באשר לאלימות נגד נשים ואלימות במשפחה, ובאמת שורה שלמה נוספת של דברים שצריך לעשות. ההצטרפות לאמנה הזו פשוט תכריח אותנו באמת לעשות את זה, לקבל את תיקוני החקיקה הנדרשים, לשנות את המדיניות, להקצות את המשאבים שנדרשים. מקומות אחרים שצריך לטפל בהם, זה כל נושא של חינוך הכשרת אה, מחנכים ומחנכות, חינוך לשוויון מגדרי, חינוך מגדרי מגיל, אני רוצה להגיד מגיל אפס, אבל מגיל הגן. אה, זה, זה חלק מההמלצות ש... באמת של המנגנונים האלה, זאת אומרת, זה גם בראייה גלובלית בדיוק. עניין החינוך. בדיוק, כי כמו שאמרנו מקודם, האמנה לביאור אפליה נגד נשים מתפרסת על כל תחומי החיים. אז יש למשל סעיף 10 באמנה, שזה הנושא של חינוך, וממש כך. אחד מהרכיבים אה, של הסעיף הזה זה לקדם נושא של חינוך מגדרי וחינוך לשוויון מגדרי. לגרום לכך שיהיו גם יותר מורים ולא רק מורות. וכמובן, לשפר את מצבם של המורים והמורות, לדאוג לכך שזה יהיה מקצוע מוערך, שזה יהיה מקצוע עם תנאים טובים שמאפשר קיום בכבוד. אה, אז, אז זאת, זאת עוד דוגמה לנושא שדורש דורש טיפול, ובאמת המנגנונים האלה הם נותנים לנו את ה... את התמונה הכול, הכוללת, את התמונה ההוליסטית של מה מדינה צריכה לעשות כדי להיות במקום יותר טוב למען נשים, למען החברה כולה. פרופ' רות אלפרין-קדרי, המון המון תודה. <todak> תודה לך. תודה שהאזנתם לנו. באפליקציית בר דעת מחכים לכם עוד הרבה פודקאסטים מחכימים. אתם מוזמנים לצאת איתנו למסעות נוספים אל העבר ואל העתיד. בר דעת, אפליקציית הפודקאסטים של בר אילן, משפיעים על המחר, היום. ערכה והפיקה, שי קלוט. תודה על ההאזנה.